אחר כך נתרגל. שלום לכולם, ברוכים הבאים לתדרוך העיתונאים הרבעוני אודות המדיניות המוניטרית שאנחנו מקיימים בבנק ישראל. אני אברך גם את כל מי שיצטרף אלינו וצופה בנו בשידור חי באתר האינטרנט של בנק ישראל. זה תדרוך שגרתי שאנחנו מקיימים אותו כל 3 חודשים, אבל זה גם תדרוך די חגיגי בכמה מובנים, ובעיקר כמובן עובדה שזהו התדרוך הראשון בהשתתפות נגיד בנק ישראל החדש, שאני אזכיר לכם נכנס אך ורק לפני שבועיים לתפקידו, פרופסור אמיר ירון, ברוך הבא. פרופסור ירון יקרא מיד את הצהרת הוועדה המוניטרית, ואחריה אנחנו נפרסם את הדברים באתר האינטרנט ונפתח את התדרוך לשאלות. אני אזכיר לכם שזהו תדרוך רבעוני אודות המדיניות המוניטרית, ובו אנחנו בדרך כלל דובקים גם בדברי הנגיד וגם בשאלות העיתונאים בנושאים שקשורים למדיניות המוניטרית. יהיו לנו גם הזדמנויות נוספות. הפעם הבאה בעצם שאני אפגש בו תהיה בערך עוד 3 חודשים במסיבת העיתונאים של דוח בנק ישראל, ושם נעסוק ביריעה רחבה של נושאים. אדוני הנגיד, בבקשה. תודה. אז קודם כל, שלום לכולם. אתמול והיום התקיימו בבנק ישראל דיוני הוועדה המוניטרית לצורך קבלת החלטת הריבית. בסופם כידוע, החליטה הוועדה להותיר את הריבית ברמה של 0.25%. בפתח הדברים אציין שמאז כניסתי לתפקיד לפני שבועיים בדיוק, קיימתי כבר מספר דיונים עם הוועדה המוניטרית ועם כלכלנים מחטיבות הבנק. התרשמתי מעומק הדיונים בוועדה ומאיכות החומרים שכלכלני הבנק מציגים לה, ומהמנגנון הסדור של הדיונים לקראת קבלת החלטות המדיניות. אני שמח להתייצב כאן מולכם ולפרט בפני הציבור הרחב את השיקולים שהביאו להחלטה הנוכחית ואת הערכות הוועדה לגבי ההתפתחויות הכלכליות והמדיניות בעתיד. כידוע לכם, בהחלטת הריבית הקודמת העלתה הוועדה את הריבית לרמה של 0.25% לאחר למעלה מ3.5 שנים בהן הייתה הריבית ברמה של 0.10%. וציינה שלהערכתה, תוואי העלאת הריבית בעתיד יהיה הדרגתי וזהיר. למרות שחלפו מאז רק 6 שבועות, הראו בהם לא מעט אירועים כלכליים משמעותיים. השווקים הפיננסיים בעולם, ובעקבותיהם גם בארץ, חוו טלטלה וירידות שערים, בחלקן חדות. הערכות להמשך הצמיחה של הפעילות הריאלית בעולם ובארץ הופחתו קלות. וגם הבחירות לכנסת הוקדמו, מה שהגביר במידה מסוימת את אי-הוודאות הכלכלית. בדיוני הוועדה ניסינו להעריך את ההשפעות הצפויות של כל התהליכים האלו על האינפלציה והצמיחה, וכנגזר מאלו על המדיניות המוניטרית בעתיד. כפי שנמסר בהודעת הוועדה על החלטת הריבית, הוועדה מעריכה שתוואי העלאת הריבית בעתיד יהיה הדרגתי וזהיר, באופן שיתמוך בתהליך שבסופו האינפלציה תתייצב בסביבת מרכז תחום היעד ובפעילות הכלכלית. עם זאת, גורמים שונים עשויים להשפיע על המדיניות כפי שאפרט בהמשך. סביבת האינפלציה התייצבה בחודשים האחרונים בקרבת הגבול התחתון של היעד. מרבית הגורמים שתמכו באינפלציה עד כה, עליית השכר, אימצות המשק בתעסוקה מלאה והפיחות שחל בחודשים האחרונים בשער החליפין, ככל שיתמיד, צפויים להמשיך לפעול ולהביא להמשך עליית האינפלציה. לעליות מחירים מתוכננות של מספר מוצרים ושירותים מפוקחים, צפויה להיות השפעה קלה יחסית על האינפלציה. מחירי האנרגיה ירדו בחדות מאז תחילת אוקטובר, לאחר עלייה מתמשכת קודם לכן. ובמידה ורמת המחירים הנוכחית תתמיד, עשויה להיות לכך השפעה מרסנת על האינפלציה בעולם וגם בישראל בטווח הקצר. על פי הציפיות והתחזיות לאינפלציה מהמקורות השונים, האינפלציה צפויה להיוותר בקרבת הגבול התחתון של היעד או מעט מעליו בשנה הקרובה, ולאחר מכן לעלות לכיוון מרכז היעד. אם תחזיות אלה יתממשו, הן יהיו עקביות עם צמצום הדרגתי של ההרחבה המוניטרית. ברבעון השני והשלישי של 2018 קצב הצמיחה האט,
ולאור העובדה שהאינדיקטורים לפעילות ברבעון הרביעי הם מעורבים, נשאלת השאלה מה היו הגורמים להאטה והאם היא צפויה להימשך. הניתוח שנערך בבנק ישראל מצביע על כך שהאטה שיקפה גורמים חד פעמיים באופיים, וככל הנראה מגבלת ההיצע מביאה לכך שהמשק מתכנס לקצב הצמיחה הפוטנציאלי. הערכה זו נתמכת בראש ובראשונה במצבו הדוק של שוק העבודה. שיעור האבטלה הנמוך, שיעור התעסוקה הגבוה, הגידול המתמשך בשכר הריאלי והשיעור הגבוה של המשרות הפנויות. גם הירידה בעודף בחשבון השוטף תומכת בהערכה שהאטה נובעת ממגבלת ההיצע, שגורמת לכך שהגידול בביקושים נענה על ידי גידול ביבוא. בשנה האחרונה חלה ירידה בהשקעה במכונות וציוד מיבוא, מה שלכאורה אינו עקבי עם ההנחה שמגבלת ההיצע היא זו שהאטה את הפעילות. אולם ניתוח הרכיבים מראה שהירידה היא תוצאה של סיומה של השקעה גדולה בתחום תעשיית השבבים, וביתר ענפי המשק נשמרת רמת ההשקעה של השנים האחרונות. הספק העיקרי לגבי המקור להאטה במשק נובע מהצריכה הפרטית השוטפת, שהובילה את הצמיחה בשנים הקודמות, והאטה לאחרונה אל מתחת לקצב ארוך הטווח. הצריכה נתמכה בשנים האחרונות בגידול מתמשך של ההכנסה מעבודה, אך גם מאפקט העושר כתוצאה מעליית שווי תיק הנכסים של הציבור. בראייה עתידית קשה להעריך אם התנודות בשווקים הפיננסיים יימשכו, ואם הן יצטברו לכדי השפעה שלילית של אפקט העושר על הצריכה הפרטית. בסיכומו של דבר, אם התרחיש הבסיסי יתממש ולא תחול הרעה משמעותית בקצב הצמיחה, הוועדה מעריכה שמצב המשק יהיה עקבי, כאמור, עם תוואי הדרגתי וזהיר של העלאת הריבית. ככל שתחול הרעה כזו, הרי שכל עוד האינפלציה רחוקה מהגבול העליון של היעד, ניתן יהיה לתמוך בפעילות על ידי תוואי איטי יותר של צמצום ההרחבה המוניטרית. בשוק הדיור מסתמנת התייצבות במספר העסקאות, תוך עלייה מתונה בהיקף המשכנתאות. ירידת המחירים התמתנה, ועל מנת לתמוך בתהליך הפחתת המחירים ולתת מענה לביקוש, יש צורך להגביר את קצב התחלות הבנייה שהעת בשנה האחרונה. בשבועות האחרונים חלה הרעה בתמונת הכלכלה העולמית. בעוד הצמיחה בארצות הברית נותרה נאה לעת עתה, ביתר הגושים הפעילות נחלשת. לאחר מספר שנים של עלייה יחסית מתמשכת במחירי הנכסים בשווקים הפיננסיים העיקריים, חלו בשבועות האחרונים ירידות מחירים חדות יחסית, ירידות בתשואות האג"ח הממשלתיות ועליות במדדי הסיכונים. גם הסיכונים הפוליטיים ממשיכים להעיב על הצמיחה, החששות ממלחמת הסחר שווים ועולים על סדר היום, והשפעתה כבר מתחילה ככל הנראה לתת את אותותיה. נמשכת אי הוודאות לגבי תהליך הברקזיט, וסיכונים נותרו גם באירופה. למעט ארצות הברית, האינפלציה במרבית הגושים נותרה מתונה, והצמצום המוניטרי הגלובלי צפוי להיבלם במידת מה. אמנם הריבית עלתה בארצות הברית כצפוי, וגם במספר משקים נוספים, אולם על פי התמחור בשווקים הפיננסיים צפויה להתעתה הקפאה של עליית הריבית בארצות הברית, ודחייה במועד הצפוי לתחילת העלאת הריבית באירופה. בשווקים המתעוררים חלה בשבועות האחרונים רגיעה יחסית, אולם חלקם מאוד רגישים להתפתחויות כגון הצמצום המוניטרי בארצות הברית, ההחרפה במלחמת הסחר והתנודות במחירי האנרגיה. על רקע הירידה בעודף בחשבון השוטף ופער הריביות שהלך ונפתח מול ארצות הברית מזה כארבע חודשים, השקל נחלש בהדרגה, ומגמות אלו תרמו להתייצבות האינפלציה מעל הגבול התחתון של היעד ולעליות בציפיות. אם יתרחש שינוי מגמה בשער החליפין, הוא עלול להאט את עליית האינפלציה לסביבת מרכז היעד. מאז פברואר 2018 בנק ישראל לא התערב בשוק המתח, למעט במסגרת התוכנית של רכישות שנועדו לקזז את השפעת הפקת הגז על שער החליפין, תוכנית שלא חודשה בשנת 2019.
במידה ויהיו תנודות חריגות שלא יתאמו את התנאים הכלכליים הבסיסיים, כלי ההתערבות בשוק המתח עדיין עומד לרשות בנק ישראל. חטיבת המחקר הציגה לוועדה המוניטרית את התחזית המקרו-כלכלית של החטיבה ופרסמה אותה לציבור. החטיבה מעריכה שבשנתיים הקרובות המשק יתכנס לקצב הצמיחה הפוטנציאלי, כ3%, ובנוסף הצמיחה תושפע לטובה מפעילות צפויה במספר חברות גדולות. בשנת 2019 התוצר יצמח בקצב של 3.4%, קצב מעט נמוך מזה שנחזה בתחזית הקודמת. וב-2020 צפויה צמיחה בשיעור של 3.5%. ב-2019 צפויה אינפלציה בשיעור של 1.3%, וב-2020 צפויה אינפלציה בשיעור של 1.8% בקרבת מרכז היעד. לגבי תוואי הריבית בתחזית, ברצוני להדגיש שאין מדובר בתחזית של הוועדה המוניטרית עצמה, ואכן קרה בעבר שהריבית השתנתה במועד שונה מזה שהוערך בתחזית שפורסמה. לאחר שהריבית עלתה בנובמבר, חטיבת המחקר מעריכה שתהיה עלייה מתונה בריבית ב-2019, וקצב העלאה יואץ במידת מה, רק במקביל לעלייה נוספת באינפלציה שצפויה ב-2020. אדגיש שחשוב לשים לב למניפות המתארות את הטווח הרחב של אי-הוודאות שמאפיינת את התחזית למשתנים השונים. מעבר לכך, חטיבת המחקר תיארה את הסיכונים לתחזית, שבעת הנוכחית מרביתם נוטים כלפי מטה. אם לסכם, המדיניות שתקבע הוועדה המוניטרית תכוון לכך שלאורך זמן האינפלציה תתייצב בסביבת מרכז טווח היעד, כשלאורך התהליך הוועדה תרצה לוודא שהמדיניות המוניטרית תומכת בהמשך צמיחה בקצב נאה של הפעילות הכלכלית. על פי התרחיש הבסיסי שהוועדה רואה לפניה, האינפלציה צפויה להמשיך לעלות בהדרגה בשנתיים הקרובות, והפעילות הריאלית צפויה להמשיך לצמוח בהתאם לקצב הפוטנציאלי. תרחיש זה יהיה עקבי עם עלייה הדרגתית וזהירה של הריבית. עם זאת, ישנם מספר סיכונים עיקריים לתרחיש הבסיסי. האינפלציה עשויה להאט עם מתחדש האיסוף, והפעילות הריאלית עשויה להיות מושפעת לרעה מההתפתחויות בכלכלה העולמית בכלל ובשווקים הפיננסיים העולמיים בפרט. ככל שסיכונים אלה יתממשו, הוועדה תוכל להמשיך לקיים מדיניות מוניטרית מרחיבה למשך זמן יותר ממושך, באופן שיהיה עקבי עם השגת יעדי המדיניות. תודה רבה לכם. תודה רבה לנגיד. אנחנו כעת נפרסם את דברי הנגיד באתר האינטרנט וגם נחלק אותם כאן באופן מודפס לנוכחים, ומיד נפתח את התדרוך לשאלות. אנחנו מתנצלים, זאב. לגבי אופן השאלות, אגב, יש לנו כאן, כמו שאתם רואים, מיקרופונים מפוזרים על גבי השולחן. אני רק אבקש שמי ששואל שאלה ייקח מיקרופון אליו כדי שכולם יוכלו לשמוע אותו. בסדר, כולם קיבלו את הדברים? כן, דוקטור, תקריבו בבקשה את המיקרופונים אליכם. תקריבו בבקשה את המיקרופונים אליכם, מי שרוצה לשאול שאלות. שאלה ראשונה. ארי, סטיב, רויטרס. בבקשה. הנגיד, יש לנו פה מסורת, התקשורת הזרה בדרך כלל שואלת שאלות באנגלית, והנגיד, או הנגידה עונים בעברית. If you want to. מה? אני אענה בעברית. You mentioned, welcome. Thank you. You mentioned that Forex intervention is still one of the tools of the Bank of Israel. Why is that? It was supposed to be a policy temporary, and it's been over 10 years. Do you believe that it should be a fully free trading currency? אז קודם כל, כמו ששמעת בנאום שלי, אני יודע שהיית שם, התפיסה המרכזית היא שבאמת היה רצוי, וזה משהו שאנחנו שואפים אליו כשאיפה, זה לא משהו ספציפי מיידי, אבל שבאמת לא תהיה התערבות בשוק המתח. וזה מה שאמרתי,
וזה גם מה שבנק ישראל אכן עושה בתקופה פחות או יותר הנוכחית. ולכן בשיווי משקל מסוים היינו רוצים להיות ללא התערבות. יחד עם זה, אנחנו לא תמיד בשיווי משקל, ואם יש תנודות חריגות, זהו כלי שעומד לרשות בנק ישראל. תודה. שאלות נוספות? זאב קליין, ישראל היום, בבקשה. שתי שאלות. אחת, האם הספקתם לעיין בנתוני הגירעון שמשרד האוצר פרסם אתמול? האם אתם מסכימים עם הערכה שפרסמה שהגירעון עומד ביעד שנקבע 2.9% מהתמ"ג? השאלה השנייה, קשורה, איזה מדיניות כלכלית פיסקלית הייתה, קודם נגיד היה מצפה מהממשלה החדשה? אז קודם כל אני שמח בנתון, אוקיי? דבר שני, ספציפית לשאלה שלך, למיטב ידיעתי בבנק עוד לא עברנו ספציפית על הנתונים, וזה משהו שנעשה בעתיד, אבל הנתון עצמו הוא משמח וזה דבר חיובי. לגבי השאלה השנייה, ההתמקדות שלי, כמו שהייתה בנאום שלי בבית הנשיא, התמקדה בחוב לתוצר. אני חושב שמה שחשוב זה לא נתון ספציפי זה או אחר, למרות שכמו שאמרתי זה נתון משמח, אלא בנתון רב שנתי באחריות בתוואי שהוא יש תוואי פיסקלי אחראי לאורך זמן, וזה מה שהממשלה צריכה לעשות. אמרת התוואי פיסקלי יורד. אמרתי, הוא דיבר על כך שחשוב לשמר את יחס החוב ותוצר. שמור לשמר, האם אפשר יהיה כמובן עדיף שהוא ירד, אבל בוודאי כפי שאמרתי זה הישג ורצוי לשמר אותו. אומרים מימן כלכליסט, בבקשה. ההצהרות המתונות יחסית של יו"ר הפד מסוף השבוע שעבר השפיעו על החלטת הוועדה היום? בוא נגיד ככה, בתוך הערכות הריבית כוללות בתוכה תחזיות שונות וסנריוס שונים, וחלק מהוועדה לוקחת את כל התחזיות האלה ואת כל השיקולים בחשבון, וכמובן שחלק מהאירועים האחרונים נלקחו בחשבון. כן, בבקשה, ליאור קנן, ערוץ 10. עוד משהו נגיד? אני חושב שאותו נאום שהיה באמריקן אקונומיק אסוסיישן שלו, שהיה גם עם ברננקי ועם ג'נט ילן, הוא היה נאום מאוד, אני ממליץ לכולם להקשיב. יורקנן, ערוץ 10. יש לי כמה שאלות, בוא נראה כמה נספיק. בואי נתחיל עם אחת, ואם יהיה צורך נחזור. רק אחת? שתיים. תגידי שאת מרשת, ואז יתנו לנו שתיים. אני שני ערוצים ביחד, אני גם 10 וגם רשת. בבקשה, יור. הסוגיה של העלאה או הורדת מיסים הייתה אחת מסלעי המחלוקת, הייתי אומרת, בין הנגידה הקודמת לבין שר האוצר כחלון. האם אתה רואה איזשהו פתח להורדת, מה אמרתי, מיסים? כן, מיסים. להורדת מיסים או צורך בהעלאת מיסים בתקופה הקרובה? לא הייתי רוצה ספציפית להיכנס לזה. עוד פעם, כרגע אני מתמקד בלשמר את היחס חוב תוצר, ואני חושב שזה הטרגט שצריך להיות. הממשלה, כפי שאמרתי, תחליט על הסדר העדיפויות שלה ואיך לממן את הדברים. תחת המגבלה הזאת של לשמר את החוב תוצר. נושאים ספציפיים, כמובן בנק ישראל הוא היועץ הכלכלי, הוא יבחן נושאים ספציפיים פה ושם, עדיף מס או לא, אבל באופן כללי הטארגט שאני רואה זה לשמר את היחס חוב תוצר. והתייחס לזה בקצרה בדבריך, אבל אני אשמח בכל זאת אם תוכל להרחיב, מה אתה רואה כהשפעות אפשריות לתקופת הבחירות הקרובה על הכלכלה הישראלית? עוד פעם, אני לא רואה השפעה משמעותית באופן כללי
ברור שתהיה שאלה לגבי המדיניות העתידית, אבל ההשפעה הספציפית על הוועדה המוניטרית, אנחנו מסתכלים מעבר לזה. תודה. גד ליאור, ידיעות אחרונות. קודם כל ברכות לנגיד. לא יודע, אני חושב שאתה הנגיד השישי שלי בערך. לפני ימים אחדים נחתם הסכם בבנק ישראל להעלאת שכר של 14%. לי לא העלו שכר הרבה זמן, לדעתי גם לאנשים פה לא העלו שכר, וגם במשק השכר עולה בסביבות 2% בשנה. בעבר בנק ישראל צעד בראש רשימת התאגידים עם השכר הגבוה, אנחנו שוב מתקרבים לזה. האם אתה מסכים לעניין הזה שהשכר בבנק ישראל ימשיך לעלות יותר מאשר במקומות אחרים? אוקיי, אז ככה. קודם כל, 99% ממה שנעשה במסגרת ההסכם הזה, ונעשתה בו עבודה רבה עם גורמים רבים, המנכ״ל, משאבי אנוש, ההסתדרות, הוועד, ומה שמאוד חשוב להזכיר, הממונה על השכר באוצר. אני למעשה קיבלתי משהו מאוד מוגמר. ויחד עם זה אני מאוד שמח שהמנכ״ל ואותו צוות השאירו לי שולחן נקי, ככה שגם עובדי הבנק וגם אנוכי נוכל להתמקד בעבודה שלנו שהיא המדיניות הכלכלית. אבל העלאת השכר הזו נראית לך 14%. אז אני אומר שוב, זה עובדים ברמות שונות, ולגבי עוד פעם הנושאים הספציפיים אני לא רוצה להיכנס אליהם, וכפי שאמרתי זה היה בתאום עם הממונה על השכר באוצר, ואני רואה בזה גושפנקה חשובה, ומבחינתי בעצם הגעתי למוצר מוגמר, ואני שמח שבאמת הבנק יכול להמשיך לצעוד קדימה ולעבוד על הנושאים החשובים לו, שזה המדיניות הכלכלית. תודה גד. שאלות נוספות? אייבן, כתב חדש מבלומברג, בבקשה. Hello, Governor Yaron. A more general question about the U.S. How does the inverting yield curve in the U.S. and the changing rate path for the Federal Reserve going forward influence your outlook and Israel's rate outlook? אני אענה בעברית, אוקיי? כפי שעניתי לאחת השאלות הקודמות, אנחנו כמובן מסתכלים על מספר תחזיות. אנחנו כמובן מנסים לראות גם מה קורה בעולם, אבל גם ה-inverted yield curve הוא משתנה, כן? ואנחנו צריכים לראות אם זה אכן יתמיד. אבל באמת בגוף התחזית יש בילטין איזושהי העתה שהיא כנראה גם קשורה ל-inverted yield curve שהוא היה זמני, ואני עוד פעם מדגיש שיכול להיות שהוא משהו מאוד מאוד זמני. תודה. אמירם ברקת, גלובס. שלום, בהצלחה. אתה אומר טיפת הקול, אמירם? אני לא שומע. אתה אומר שהנושא של יחס חוב תוצר מטריד אותך, אבל הגירעון הצפוי ל-2019 כנראה יהיה מאוד גבוה, זה נושא ש... עשוי להידרש אליו. הנושא השני, אם הבנתי נכון, אתה אומר שההאטה שאתה רואה, שהבנק רואה, היא תופעה חד פעמית שנובעת מירידה באפקט העושר, זאת אומרת רק בגלל ירידות בבורסה ולא משהו יותר עמוק מזה. ודבר שלישי, אם יישאר לך זמן, אתה לא מוציא מכלל אפשרות התערבות, זאת אומרת המשך התערבות בשוק המתח בזמן שאנחנו במתווה של מדיניות מוניטרית מצמצמת, למרות שזאת בעצם סוג של מדיניות מרחיבה ויש פה איזושהי סתירה, או שכל עוד אנחנו במתווה של מדיניות מוניטרית מצמצמת, אין מה לדבר על התערבות בשוק המתח מרחיב. אז קודם כל לגבי שמת פה סוללה, כן? אז קודם כל לגבי הגירעון ב-2019, אין לנו עוד הערכות מסודרות, אז לא הייתי רוצה להיכנס לדברים ספציפיים, אבל כרגע אנחנו לא צופים משהו חריג. אם יהיה משהו כזה, אנחנו כמובן נייעץ לממשלה בהתאם. שוק המתח, כפי שציינתי, אנחנו כמובן, עוד פעם, זה איזושהי תפיסה שאתה לא רוצה לעבוד על
באותו זמן, גם על הריבית וגם המתח, כפי שאמרתי בנו, אני רואה את הריבית ככלי המרכזי, אבל אנחנו משאירים את הדרגות חופש האלה באותם מקרים שצריך. תודה. כן, יש עוד מישהו שלא שאל שאלות? ניתאי, אבי? כן. ניתאי יהיה הנבי בגלי צהל, בבקשה. שלום ובהצלחה. תודה. שתי שאלות. הראשונה היא, משרד האוצר עדיין לא פרסם את תחזית ההכנסות ממסים לשנה הבאה, אם זה מצב תקין ובריא, ומה עמדתכם בעניין? שאלה שנייה, לגבי גל ההתייקרויות ששתף את המשק בשבועות האחרונים, והמעמד של שר האוצר ומשרדו לבלום אותו, האם התערבות במחירי החשמל ובעצם סיבסוד שלהם זה הפתרון? אני רק אזכיר בהקשר הזה לכולם שהנגיד נמצא שבועיים בתפקיד, שבהם הוא התמקד בעיקר בהחלטת הריבית הנוכחית, אז יכול להיות שלא לגבי כל אחד מהפרטים והסעיפים השונים הוא יוכל להתייחס, אבל בבקשה. עוד פעם, אז לגבי ההכנסות, השאלה הראשונה, אז אני כבר אתפוס את העוגן שנשלח פה, אני באמת לא מכיר את הפרטים הספציפיים, את הפרטים הספציפיים הללו. לגבי אתה יכול לחדד את השאלה. גל ההתייקרויות, האם האופן שבו טיפלה הממשלה או מטפלת הממשלה בגל ההתייקרויות נכון? טוב, יש פה מכלול... באופן כללי יש צעדים שונים, זה תלוי מאיפה מגיע מקור ההתייקרויות. אני לא, כמובן שכמו שלא התעמקתי בזה עד עכשיו בצורה מסודרת ולא ניהלתי על זה והובלתי דיון עמוק, אבל בהחלט אנחנו רוצים לקדם תחרות באותם תחומים שיש בהם, שיש יוקר מחיה ויש באמת מקומות שיש בהם, וזה המסלול בעיקר להוביל את התחום הזה. תודה. אבי וקסמן, הזדמנות אחרונה? לא? אוקיי, נמשיך הלאה. שאלה אחת שהנגיד לא ענה. כן, אמירם, בבקשה. סוללה. ההאטה שדיברת עליה, היא שוב, אם תוכל להרחיב, היא משהו זמני, זאת אומרת, לפחות ההאטה בצריכה, ולא משהו יותר עמוק? עוד פעם, זה היה, אם אתה תסתכל על ההודעות, זה היה אחד מאותם... סיכונים שעליו אנחנו מסתכלים. יחד עם זה, באופן כללי, שאנחנו אוספים את מכלול הנתונים, אנחנו כן מעריכים שאנחנו בתוואי צמיחה של התוצר הפוטנציאלי. כן, זאב, בבקשה. שאלות, שאלה אחת, אני רוצה... בוא נסיים רגע עם הנושאים הכלכליים, ואז נשאיר אולי זמן לשאלה... נושא כלכלי... אמרת שאלות אישיות. אני מניח שלליאור יש שאלה כלכלית? בהחלט. אני בוודאי לא צריכה לספר לך שבסיום כהונתה של הנגידה הקודמת הסוגיה של עצמאותו של בנק ישראל עלתה בצורה מאוד ברורה. האם מצאת לנכון להעביר איזשהו מסר בנושא לעובדי הבנק עם כניסתך לתפקיד, או האם תרצה כאן להעביר איזשהו מסר לשר האוצר הנוכחי סלש הבא? אני חושב שהמסר היה די ברור בטקס אצל הנשיא. גם ראש הממשלה וגם שר האוצר דיברו על החשיבות של עצמאות בנק ישראל. לכן הנושא, לעניות דעתי, הוא ברור. הם מבינים את החשיבות של עצמאות הבנק, עצמאות הנגיד, ואת חשיבות כמובן שיתוף הפעולה בין שלושתנו. מייקל ארנולד, בלומברג. Hi, Governor, and welcome. I'm just wondering, this is your first time leading a Monetary Committee meeting, and I'm just wondering, how did you prepare for this meeting today, and did you seek advice from other central bankers around the world as to what you could expect and how you could communicate effectively with the markets? מאז שנכנסתי לתפקיד, כמובן לא דיברתי בחוץ עם אף אחד על שום מדיניות. יש פה צוות... יש פה שדרה ניהולית מצוינת שהכניסה אותי לתפקיד בצורה מאוד טובה, וזה כמובן עזר לי מאוד להיכנס לתפקיד בצורה, הייתי אומר עד עכשיו, מאוד חלקה, למרות שבועיים מאוד אינטנסיביים. אוקיי. עמרי מילמן, כלכליסט, אנחנו... שאלה קצת כללית, ארצות הברית יצאה מהביטה שלה, נראה שאנחנו בדרך לשם. בהסתכלות רחבה, המדיניות הזו השיגה את המטרות שלה, היא תרמה לכלכלה בשורה התחתונה, או ש...
הריבית לא בעצם הייתה כלי יעיל. תראה, אני לא... קודם כל אני רוצה להזכיר לך של... הם עדיין בתהליך. דבר שני, התהליך עצמו הוא ארוך, כן? הפעם הראשונה שהם העלו זה הבעיה ב-2015, רבעון רביעי, הפעם השנייה הייתה שנה אחר כך. ואל תשכח שהם יצאו מנקודת פתיחה שונה מהמשק הישראלי לאחר תקופה של משבר. אז אני חושב שבאופן כללי עד עכשיו הם השיגו פחות או יותר את מה שלפחות הפד רצה להשיג. אמיר ברקת. לגבי העלאות נוספות, גם כשהאינפלציה תישאר בתחום, כמו שאתה אומר, בקו התחתון של תחום היעד, גם הציפיות קדימה היו, ולא לכיוון מרכז, כפי שאמרת, שאתה המדיניות המוניטרית מכוונת להגיע למרכז תחום היעד. האם גם בסיטואציות כאלה אפשר לצפות שהבנק ימשיך במתווה של העלאות ריבית, או שזה... כפי שצוין בכל המסמכים שיצאו, וכפי ש... מה שהקראתי עכשיו, אז... הצעדים שלנו הולכים להיות הדרגתיים ומאוד זהירים, כדי, תלוי בתהליכים שיהיו, כמו שאמרתי, יש פה הרבה תהליכים שקורים בעולם, כדי לתת לתהליך האינפלציוני להתקדם הלאה. אוקיי, אני מבין שאנחנו יכולים לקנח בשתי שאלות אישיות, דוד קליין. האם יצא לך כבר לשוחח או להיפגש עם ראש הממשלה בנימין נתניהו? שאלה בנימה יותר אישית, איך כבודו מרגיש להיכנס לנעליים הגדולות של חמשת הנגידים הגדולים שהיו בשנים האחרונות, מאז מיכאל ברון עזב? אוקיי, אז קודם כל השאלה העניינית, כמובן ששוחחתי עם ראש הממשלה ושר האוצר, אני רואה איך... אתה יודע, בקומיוניקציה בינינו, חלק בלתי נפרד מהתפקיד. וכפי שאמרתי, במספר אירועים אני כמובן נרגש ולהיכנס לתפקיד בו היו טובי כלכלני ישראל, ורואה בזה כבוד גדול. תודה. שאלות נוספות? סטיב, רויטרס, שאלה אחרונה. אוקיי, ניקח עוד אחת. סטיב, בבקשה. So the Bank of Israel has lowered a growth forecast for this year, inflation forecast, but the rate forecast is still the same. Does this mean that that this could be a signal the Bank of Israel is going for a tightening bias? Also, what are the indicators aside from inflation and growth that could affect the decision of the bank to raise rates more than one time this year? And finally, and how does a change in the financial conditions abroad in Israel figure into the rate interest rate outlook? אז פשוט להיות מדויק, התחזית היא קצת שונה, אבל עוד פעם, מה שחשוב, וזה עוד פעם בכל המסמכים וכל מה שיצרנו, זה שהוועדה מדברת על תוואי הדרגתי וזהיר, שאותו תוואי יאפשר בעצם לאינפלציה להתקדם. אז ככה שאני לא רואה פה... זה בדיוק מה שאנחנו מכוונים, כדי דווקא להיות הדרגתיים וזהירים, כדי לתת לתהליך להתקדם לקראת סביבת אמצע טווח היעד. אוקיי, שאלה האחרונה, אם אומרים מילמן מכלכליסט. נמנעת מתייחס לפוליטיקה בארץ, אבל מה דעתך על הביקורת הגלויה של טראמפ נגד הנגיד פאוול? זה יכול לקרות כאן? הנושא של חשיבות של העצמאות של הבנק, אני חושב שהיא ברורה לכל, ואני חושב שראש הממשלה, בלי לתאם איתי, דיבר על החשיבות של העצמאות של בנק ישראל והנגיד, וזה חלק, זה הבנה, ואני לא רואה שום אני לא רואה פה שום אישיו. אוקיי, תודה רבה לכולם. תודה אדוני הנגיד. תודה לכם.
You can get me some comments, whatever.